בסוף זה שהלקוח יקנה. זאת אומרת, הלקוח יקנה בגלל שהוא יראה שיש לו תועלת. יש דבר שבו תלוי אם תצליח במכירה או לא. הדבר הוא כמה אתה ממוקד במהות של המכירה ולא בצורה של המכירה. מה זה אומר מהות וצורה במכירה? מה זה מהות? מה זה צורה במכירה? צורה של מכירה זה אומר, אני מוכר לו, מה אתה מוכר? נעליים. הלקוח בא, מה לקנות? נעליים. מה אתה מוכר לו? נעליים. נעליים. אם ככה אתה חושב, אתה מאוד גרוע כמוכר נעליים. למה? כי אתה מתמקד. הוא בא לקנות רגש. זה אתה. שנייה, אוקיי, נכון. בסדר, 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 שנייה, רגע, אבל יותר עמוק. לא, מה שאמרת זה נכון, בוא נגדיר את זה יותר. מוכר טוב, מוכר רע, זה מוכר שמוכר צורות. מה זה מוכר צורות? הוא אומר מה הוא רוצה לקנות? X, מה אני נותן לו X, מה הוא רוצה X, אתה מדבר איתו על X, אתה לא תיק, משבח את X וכו' וכו'. מוכר טוב זה מוכר שמתמקד במהות של המכירה. מה המהות של המכירה? למה בן אדם בא אליי לחנות? כי רע לו, ממשהו. אולי לא רע, אולי הבא. טוב לא כל כך, למה הוא הגיע? ואז רע לו משהו, ולמה הוא בא אליי? כי הוא חושב שאולי אני יכול לעשות לו טוב בחיים. לספר לו את הצרכים שלו. קודם כל להסתכל זה באופן כללי. הוא בא אליי כי הוא חושב שאני יכול לעשות לו טוב בחיים יותר מה שטוב לו עכשיו. הוא חושב שאני יכול לעשות לו יותר רע בחיים, או שאני לא יכול לשפר לו את החיים, הוא לא הבא. נכון, סליחה, אני יכול להגיד לו משהו, גם הוא בא אליי, עצם זה שהוא בא אליי, יותר קל לי לחבק אותו, כי הוא בא אליי, הוא ניגש שאני נכנס לטריטוריה שלי בדיעבד. יותר קל לי לחבק אותו ולדבר איתו... אשר אם אתה בא אליו. אה? אשר אם אתה ניגש אליו. ברור, כן. מה שאתה אומר זה נכון, אבל זה לא עכשיו מהות העניין. מהות העניין היא כזאת. מי שרוצה להצליח במכירה, צריך תמיד לזכור מה אני מוכר לו. והכל צריך להיות סובב סביב מה שאתה מוכר לו. עכשיו, איך אתה משכנע אותו שאתה יכול לעשות לו טוב בחיים? דרך המוצר. אבל המוצר הוא רק אמצעי. הוא לא המטרה, אתה לא מוכר לו את המוצר. צא מהראש שלך עם המוצר. כי הרבה אנשים לא מצליחים במכירה בגלל שהם יותר מדי מנסים למכור את המוצר שלהם. הם מתעסקים במוצר בכלל. הוא בא ללקוח, הוא מתחיל לספר לו על המוצר. יפה, אתה חושב לגמרי על החיים שלו, מה זה משנה? ביל גייטס או משהו. הלכת רחוק, על בחורה כמו שאמרת עכשיו. תסתכל על בחורה כעל מוצר. ברגע שאתה רואה שם... לא, תסתכל על עצמך. תסתכל על למה היא... אל תעברו עכשיו נושא, חברים, אל תעברו נושא. אני מסביר אותם, לפעמים בן אדם לא מצליח במכירה, כי הוא יותר מדי מתעסק במוצר שלו. לדוגמה, שלום, אני זה וזה, ואני עושה ככה וככה וככה וככה. זה לא מעניין אף אחד. הוא לא רוצה לקנות את מה שאתה נותן לו, או זה לא מעניין מה אתה עושה. אתה צריך לדעת מה הוא רוצה. הוא רוצה להרגיש טוב. איך הוא חושב שיהיה לו טוב? על ידי שיהיה לו 1, 2, 3. שלום, אני יכול לתת לך 1, 2, 3. כלומר, אחי, מה אתה יכול לתת לו? בשביל מה הוא שילם? בשביל מה שנתת? בשביל מה שהוא קיבל? בשביל מה שהוא קיבל? אבל הטיפש אומר, מה זאת אומרת הוא שילם? כי נתתי לו. בכלל לא קשור מה שנתת לו, יש פה בכלל מערכת אחרת. הוא רצה להרגיש טוב, והוא חשב שאם ניתן לו משהו מסוים, נעשה לו טוב. הוא בכלל שילם לך על משהו אחר, או בכלל מה שנתת לו. אתה לא תאמין כמה אנשים מכירות שאתה לא מצפים על עצמך, הוא מתחיל לספר לך סיפורים על עצמו. הוא בא למכור מוצר, הוא אומר שלום, אנחנו חברה שעושה ככה וככה וככה. זה לא מוכרים ככה. איך מוכרים? אתה מדבר עם הלקוח, שמע, יש לי מוצר, ואז הוא מתחיל, ואתה מתחיל לדבר עם לו שיחה אישית בכלל, איזה בית יפה, יש לו מה קורה, מה קורה, מה קורה, מה קורה, מה קורה, אבל לא מההיבט הזה. ואז דרך אגב, אתה מתחיל לדבר על המוצר, אבל לא מההיבט הזה, אני מדבר על מה שלך, הפוקוס שלך צריך להיות, שלום, אני יכול לתת לך ככה וככה. קודם כל, מה אתה יכול לתת לו? אגב, מה אתה נותן בפועל? מה הוא צריך? הוא צריך משהו, שלום, מה הוא צריך, נגיד? מה הוא צריך? נגיד כאילו הוא צריך. כאילו מה? תכף דוגמה. נגיד שהוא בא לקנות טלוויזיה. כן. יש לו, שלום, יש לנו טלוויזיה, אתה בא אליו, אתה יודע, יש לנו טלוויזיה כזאת וכזאת, לא. יש לי, עכשיו אתה צריך להתיר, למה הוא רוצה את הטלוויזיה? יש לי בשבילך משהו שיספק לך חוויית צפייה סוף הדרך, משהו שירשים את כולם. עכשיו, אתה יודע מה? יש לי זה וזה וזה וזה. קודם כל תתחיל מהסיבה שהוא רצה לקנות, לא ממה שמכרת. ואז אתה שואל אותו, סתם דוגמה, כאן ממש קוראים לי בראש, כאילו אתה בא, אתה רוצה לראות בזה כדורגל עם החברים, סתם דוגמה, ואז אתה מתחיל לומר שאתה יושב עם החברים, אתה רואה את ה-HD יותר טוב מזה, יותר חדות. מה שאני אנסה לומר שההתמקדות לא צריכה להיות בשלום אני, 1, 2, 3, למרות שאתה יכול להגיד את ה-1, 2, 3, אבל אתה מיד אמור לעבור לצורך שלו, מיד אתה אמור לעבור לחיסרון של הבן אדם. אני יכול למלא לך את החיסרון.
אחר כך תספר לו איך אתה מלא את החיסרון, למה? כי יותר מעניין אותו לשמוע מה אתה יכול לתת לו, כאילו מבחינת, סליחה, יותר מעניין אותו לשמוע מה הוא מקבל ממך שמעניין אותו, מאשר מה אתה רוצה לתת לו. עכשיו, אם אתה זוכר שבסוף הוא קונה ממך תחושה של טוב, אז הרבה פעמים גם המחירה תתבצע אחרת, כי אתה בעצם תדבר איתו אחרת, ומאוד יכול להיות שהוא גם לא צריך את המוצר ויקנה אותו בגלל שעשית לו טוב. תבין, אבל אם אתה נעול על המוצר, אני עכשיו צריך למכור לו את זה, אז אתה לא מרוכז במחירה, אתה מוכר לו את המוצר הלא נכון, הוא לא משלם על המוצר שלך, הוא משלם על משהו אחר בכלל. למה לא בעקיפה? נסביר. הכל תלוי, עוד פעם, הכל תלוי בסיטואציה, אבל אומר, אם אתה רוצה לתפוס את הריכוז של הלקוח, נגיד שיש לך דקה לדבר איתו, חצי דקה. אבל אם זה מיד, יש לך חצי דקה לדבר איתו עכשיו, חצי דקה, תוך חצי דקה לא שכנעת אותו, הוא ניתק לך את הטלפון, מה אתה עושה? אנחנו חברה שככה וככה וככה, מה אכפת לי איזה חברה אתה? אתה מציק לי, אתה כבר 10 שניות יותר מדי על הקו. אתה חופר לי. אתה חופר, חבר אתה חופר, אתה צריך להגיד לו שלום. רצינו להציע לך ככה וככה וככה, קודם כל תגיד לו מה הוא רוצה. אז תספר לו מי אתה, או שתגיד לו מי אתה בשתי מילים, תספר לו מה אתה יכול לתת לו, ואז תספר עוד פעם מי אתה. כל הזמן הפוקוס צריך להיות על מה הלקוח רוצה. לא מה אני נותן לו, לא מה בא לי לתת לו, לא כמה אני חכם, לא, לא מעניין, הוא לא אכפת לו כמה אתה חכם. אכפת לו מה אתה יכול לתת לו. יש את אלה שבאים ועושים פרזנטציה ומתחילים לספר על עצמם. זה מראה שהם לא מרוכזים. למרות שהרבה פעמים גם הלקוחות טיפשים, הוא אומר, כן, ספר לי עצמך. מה אכפת לי מי אתה? תגיד לי מה יכול לתת לי, מה אכפת לי אם שאתה דוקטור לזה וזה, מה הפתרון? טוב, זה הבנו, מה הייתה, מה היה מהות מה שאמרתי פה? מה היה המהות? בואו תראות מה הלקוח רוצה. מה הלקוח כשהוא בא לקנות, מה הוא רצה בקנייה הזאת? לא אותה מוצר, מה הוא רצה מעבר למוצר, איזה תחושה הוא רוצה לקבל מהקנייה של המוצר. כמו דוגמה, הצפייה של הטלוויזיה, דוגמה, עם חברים, שיהיה לו... אז אם שואלים אותך לדוגמה, מוכר לדוגמה, מה אתה עושה בחיים? הוא אומר, אני מוכר X. אוקיי, סבבה, אבל ואיך אתה מגדיר את עצמך מול עצמך? אני מוכר X, נכשלת. אני עושה טוב לאנשים באמצעות זה שאני ממלא להם חסרונות מסוימים. אני נותן שירות. איזה שירות? מי צריך שירות? אמר לך משהו אחר. כמו סטרס שאומר, אני מספק לאנשים כאילו להרגיש יותר טוב. אולי, תקשיב, זה לא אני נותן שירות לאנשים. אני, המקצוע שלי לעשות אנשים מאושרים. באופן יחסי, מאושרים. אתה נותן אנשים אושר? כן. מה בן אדם רעב? נותן לו לחם. הבן אדם רוצה את זה, נותן לו נעליים. אתה צריך להסתכל על זה במהות של הדבר, לא על הצורה. עכשיו, ככל שתסתכל יותר על המהות, ככה המחירה שלך יותר תצליח. למה? כי כל הפוקוס שלך יהיה על ליצור לו את החוויה המתאימה כדי שהוא יקנה את הנעל. אם נגיד אתה מרגיש שהוא לחוץ, ונרגע, המהות זה לא למכור לו את הנעל, המהות זה שהוא לא יהיה לחוץ. כי אם הוא לחוץ, אז דפא, הוא כבר לא מרגיש בנוח, למה שהוא יקנה את הנעל? צריך להרגיע אותו. למה? למה? מה קורה? מה היית מבין את מה שעשית? אז היית עושה את זה בצורה מסודרת, אז היית מצליח יותר. אבל הגעתי לסדר, נו. כמו שיש אחד שהוא זוכה בלוטו פעם אחרי פעם. הוא לא יודע למה הוא זוכה, הוא רק יודע למה הוא זוכה, אומר, מה חשבתי באותו יום? ואז מצליח לגלות. הבנו, כשבא לך לקוח, אתה אמור לגרום לא לחשוב שהמוצר שלך יעשה לו יותר טוב מרע, ואתה אמור לתת לו תחושה של טוב, אתה לא אמור למכור את המוצר. ולמרות שזה נראה אולי מה שאני אומר מאוד פשוט, אין לך מושג כמה אנשים אין להם מושג מהדבר הזה. נכון. זה פשוט. מה הקטע של הלחץ שאמר לך? אתה לוקח אנשי מכירות. אני שמתי לב שאני נכנס, אני ישר כאילו מסביר, אז הבן אדם בלחץ. זאת אומרת, תביא לי בבקשה כוס מים, אפשר לקבל נס קפה, איפה השירותים. נכנס עושה איזה 2 דקות שהבן אדם יכיל אותי בטריטוריה של הזה. אחר כך שמתי לב שאם אני יושב בספה, אני כן מוכר, אבל יש לי יותר בעיות. לפעם אחת מישהו שיבה אותי בשולחן, ראיתי שאני מוכר יותר. אבל אם אתה תשים לב שאצלך הכל זה היה שמתי לב ש... זה לא הבנת את המתודה שמאחור, אבל למה זה ככה, למה זה ככה? אם היית שם לב, היית יכול להיכנס לדקות יותר קטנות. זה היה שמתי לב מה כאילו יותר כאילו... אבל אצלך זה היה ניסוי ותהייה. נכון, ברור. זה לא היה מסודר לפי שיטה, דרך... ולמרות שקראתי הרבה ספרים במחירות, כאילו. אבל אף אחד לא הסביר לך למה כשאתה יושב על הספה אתה מוכר ככה, וכשאתה יושב בשולחן אתה מוכר ככה, ומתי לפעמים לעבור לספה, ומתי לפעמים לעבור לשולחן.
יש מצבים שאתה רואה שהוא לא רוצה את זה רשמית, תעבור לספה. הוא רוצה את זה רשמית, תעבור לשולחן. כל מיני דברים. טוב, זה הבנו. אתה הבנת, אדוני? מה הבנת? לבוא מהמהות. עכשיו, אני אגיד לך עוד דבר. אם הבנת, נשים פה דבר. כל מה שאני מלמד על מהות וצורה, זה בא לי לביטוי בדברים האלה. מהות וצורה זה קשור ליום-יום. כשאתה מדבר, אם כל התיאוריות על מהות וצורה, תתמקד במהות, תחפש את המהות, תבדוק מה המהות, זה קשור ליום-יום. זאת אומרת, כשאתה מדבר עם לקוח, מה המהות, מה הוא בדיוק רוצה, מה החיסרון שחסר לו, למה הוא אמר לי ככה, למה הוא אמר לי ככה, למה הוא ניסח ככה, למה ככה, נסתכל על המהות של הדבר. הבנו את זה? כן. שאלה כמה טוב אתה, בזן אמת יכול לרקוד את זה, כאילו לא לנתח. תשובה. תשובה. נדבר על זה תכף. תגיד לי עכשיו, באותו עניין... סתם, אני אדבר לך בחצי משפט, בחצי משפט, ככל שאתה תרגל את זה יותר באופליין, כך יהיה לך יותר קל לתרגל את זה באונליין. אם אתה באונליין, טוב, תכף נסביר את זה יותר לרוב. איך אתה רואה את המהות, כאילו שבוא נגיד שאתה כאילו חזר אחורי מישהי, או שאתה הולך להתחיל עם מישהי? קודם כל צריך לבדוק מה המהות של מה שאתה מחפש, אחר כך מה המהות של מה שהיא מחפשת, אחר כך להבין שזוגיות זה רק דרך להשיג משהו אחר בכלל. תראה, אם היה לך הרבה יותר שכל, לא שאתה טיפש, היה לך הרבה יותר שכל, כשהיית מדבר עם בחורה, אז היית יכול לדעת דברים מסוימים עליה לפי מה שהיא מדברת, למרות שאתה יודע. שהיא מדברת. כן, אבל אתה יכול לדעת כל כך הרבה דברים לפי סיפור מסוים, אתה יכול לדעת אם היא השתמשה במילה הזאת, היא אמרה ככה, כנראה שהיא מרגישה ככה, ואם זה לדבר ככה, אז היא רוצה ככה, אז תגיד ככה, ואז היא תחשוב ככה. כל מיני כאלה. אבל זה ברמה של דקויות, עכשיו גם אתה מבין את זה. אבל זה ברמה של דקויות, אתה יכול להגיד ברמת מילים, למה על המילה הזאת אמרה אפשר, על המילה הזאת אמרה צריך. למה פה אמרה בלשון עבר, פה אמרה בלשון עתיד, למה? אבל במקרה,